בשם השם נעשה ונצליח, בזכות רבינו הקדוש, בזכות רבי נתן, בזכות כל הצדיקים, בזכות שמואל הנביא, שהיום היה הילולה שלו. עדינו יספוסי תפתוח אפי יגיד תהילו סכו. נלמד היום בהלכות שילוח הקן, הלכה ה', רבי נתן מדבר על התורה, סוד כוונת המילה בסימן סמך ג', שם רבינו מדבר על עניין מגל לטפח ומחס לטפח אצל הצדיק ואצל השם יתברך, שלפעמים הצדיק אצל העולם הוא בחינת מגלה, שמגלה ומקרב עצמו עליהם, ולפעמים הצדיק הוא בחינת מחסה, שנתכסה ונתעלם ונתרחק מהם מאוד, עד שנתעקם מוח המתקרבים אליו. דהיינו, מתחילים לשאול בפקושות, לא מבינים את ההילוכים שלו, מה הוא עושה, למה הוא עושה ככה, למה הוא מדבר ככה, בגלל שהוא עושה דברים שבאמת לא מובן לשכל שלנו, זה בחינת, הוא מחסה את עצמו. ויש לפעמים שמבינים אותו, ומאיר, זה עניין שהוא מגלה את עצמו. וכן, אצל השם יתברך צריך להיות בבחינת מגלה ומחסה. כי צריך לדבק ולקרב עצמו לשם יתברך. מצד אחד היהודי צריך להיות דבוק ומקורב לשם יתברך, כאילו השם יתברך נגלה ומתקרב אליו. אבל כל מה שמתקרב ביותר לשם יתברך, צריך להתרחק יותר. מה הכוונה להתרחק? לא להתרחק חליל וחס לעשות עבירות. אלא היינו שידע שהוא רחוק מאוד מהשם יתברך. אומר שם רבנו, כי אם אדם יחשוב וידמה בדעתו שהוא כבר קרוב לשם יתברך, והוא ידע כבר בידיעת השם יתברך, זה סימן שאינו ידע כלום. וזה בחינת שלום שלום לרחוק ולקרוב. ונסביר קצת. היום נסענו למירון. כשמגיעים קרוב למירון רואים מרחוק את הכנרת. וכשרואים מרחוק מההר שנמצאים על יד מירון שם, נמצאים על הר מאוד גבוה, וטבריה זה מאוד נמוך, אז רואים שהכנרת ממש על ידך, 5-10 דקות הליכה ואתה חושב שאתה שם. אבל אחר כך שנסענו ממירון לטבריה, לשלה הקדוש, מה שהתקרבנו יותר לטבריה, לכנרת, אז התחלנו לראות כמה אנחנו רחוקים. ממש כל סיבוב שירדנו מההר, אז התחלתי לראות כמה אנחנו רחוקים מזה. זאת אומרת, כשאתה מאוד רחוק, אז אתה חושב שאתה מאוד קרוב. אתה לא רואה על ההר גבוה, אתה לא רואה מה... כמה הרים וגבעות יש עד שמה. אתה לא רואה את זה, אתה רק רואה ישר לכנרת, אתה רואה כאילו הר אחד, ואתה עובר את זה ואתה שמה 5 דקות. ובנסיעה נסענו 3/4 שעה, ומה שאני מתקרב יותר ויותר, כך אני רואה כמה עוד יש לנסוע. וכל סיבוב שאתה יורד מהר ואתה מתקרב לכנרת, ראינו כמה אנחנו עוד רחוקים. כמה באמת רחוקים. אז זאת אומרת, כשאדם רחוק מאוד, הוא חושב שהוא כבר קרוב. הוא חושב, אני כבר יודע, כמו ילד קטן, יודע קצת א' ב', עד י', עוד לא יודע את כל החף ב' אותיות. הוא רק יודע עד י', הוא כבר חושב שהוא הציע תלמיד חכם. כבר יודע את הכל. למה? זה בגלל שהוא לא יודע כלום. הוא רק יודע קצת, אז הוא חושב כבר שהוא יודע את הכל. אבל מה שאדם יותר נכנס לתורה, יותר הוא מבין בתורה, אז הוא מתחיל לראות באמת כמה הוא רחוק. אבל הוא מתחיל להבין כמה התורה היא עמוקה, אז הוא מתחיל לראות כמה יש, ויש עוד ועוד ועוד, וכמה שהוא מתקרב יותר, כך הוא רואה כמה הוא יותר רחוק. קופסה הצדקה. כשהיא ריקה, אתה שם מטבע או כמה מטבעות יש שם, ואתה רעש גדול מאוד. אבל כשהיא מלאה, היא שקט. שקטה לגמרי, לא שומעים שום רעש. כשהיא ריקה, אז זה עניין של רחוק, כן? היא ריק, אין בו כלום. אז היא מרגישה כאילו יש, אבל באמת אין בו כלום. יש כמה סך הכל, כמה שקלים שם. אבל כשהיא מלאה, יש שם 100-200 שקל עם מטבעות. בכלל לא מרגישה. יש שם מלא. אז זה הנקודה, רבותיי. אז זה אותו דבר בקרבת השם יתברך, בעניין של השגות בשם יתברך, מה שאתה חושב שאתה יודע, סימן שבאמת אתה לא יודע. כי אם באמת היית יודע בידיעת השם, אז באמת היית רואה כמה אתה רחוק. זה כמו שאדם עובר
באיזה מקום חוץ ליישוב, רחוק מאוד מהיישוב, ועובר שם, הוא רואה שם הרים, הרים גבוהות, 10, 20, 30, 50 מטר גובה, וככה עשרות קילומטרים. מלא אבנים טובות ומרגליות, מלא תכשיטים, ואיזה יפהפיים, מרהיבי עין. רבותה, הבן אדם הזה אחר כך מגיע לעיר, ועובר איזה חנות של תכשיטים, ורואה בחלון רבה, איזה חלון רבה, גדולה, יפה, עם מלא תכשיטים, איזה יפהפיים. זה אומר לו משהו? זה כלום. מה זה? מה שהוא ראה שם, מה זה? זה כלום, זה אפס אפסים. זה הפירוש, מה שהאדם יותר מתקרב לקדוש ברוך הוא מתחיל לראות כמה הוא באמת רחוק. וכשהוא רחוק באמת, אז הוא חושב כאילו הוא יודע הכל כבר. אבל זה סימן באמת שהוא לא יודע כלום. זה בעניין מה שכתוב, שלום שלום לרחוק ולקרוב. זה המעשה עם הרב סעדיה גאון, שהוא פעם בא לאיזה עיר, ואיזה בעל מכניס אורח, הכניס אותו, ונתן לו כבוד רגיל. הוא לא ידע שזה רב סעדיה גאון. הוא היה נדמה לי בגלות, אז הוא הסתתר. הוא לא זוכר מה היה שם, לא משנה. הוא הבעל הבית הזה, שהיה מכניס אורח גדול, והיה מכבד כל יהודי, כמו שצריך לכבד כל יהודי, אז גם הוא כבד את הרב סעדיה גאון. אחרי כמה ימים נודע לו, שהרב זה רב סעדיה גאון. אז הוא נפל לרגליו של רב סעדיה גאון, ובכה, ביקש מחילה, סליחה וכפרה. שאל את הרב סעדיה גאון, מה קרה? מה אתה מבקש ממני סליחה? מה עשית לי? כיבדתי אותו מאוד יפה. עשיתי לי כבוד גדול. אמר, כן, עשית לך כבוד גדול, כמו שמתאים לכל יהודי, פשוט. אבל לא לרב סעדיה גאון. כזה צדיק, היה מגדולי הדור. לא עשיתי כבוד מספיק לבשל גדול הדור. אז הוא מאוד בכה, שמעו אותו אחר כך, יושב ובוכה בחדר שלו. מה הוא בוכה? אומר, רבונו של עולם, הרי היום שאני מכיר אותך יותר מאתמול, נמצא מה שכיבדתי אותך אתמול, זה לא היה מספיק, לפי הידיעה שיש לי היום. אז הוא התחיל לעשות תשובה, גבל, איך כיבדתי הקדוש ברוך אתמול? הרי לפי איך אני משיג אותו היום, אז זה אפילו בושה. אז אתם, מה שאדם יותר באמת מתקרב לקדוש ברוך הוא, וכן הצדיקים, אז כך הוא מתחיל לראות באמת כמה הוא שפל, כמה הוא רחוק. וזה, כי זה כלל גדול, שצריכים לדע שאין יודעים כלל. כי אורייתא וקודשא בריך הוא וישראל כולו אחד. התורה והקדוש ברוך הוא ועם ישראל זה חטיבה אחת. וכמו שאי אפשר להשיג אותו יתברך, כמו שכתוב בפתח אליהו, כי לית מחשבה תפיסה בי כלל, אין מחשבה שיכול לתפוס את הקדוש ברוך הוא, כן אומר רבי נתן אי אפשר להשיג את התורה, וכן אי אפשר להשיג גדולת נשמות ישראל. אפילו של הפחות שבפחותים, אי אפשר להשיג. בגלל הקדוש ברוך הוא והתורה ועם ישראל זה אחד. וגם אי אפשר להשיג מה שנעשה עם כל אחד. ועל מה האדם בא לעולם הזה, בשביל מה האדם בא לעולם הזה, גם אנחנו לא יודעים, לא הולכים להשיג. וגם מה יהיה ממנו, גם לא יודעים להשיג. בקיצור, אנחנו לא יודעים כלום. תכלת הידיעה אשר לא נדע. התכלת של הידיעה שלא יודעים כלום באמת. גם כמה שיודעים, ואז באמת מתחילים לראות, באמת לא יודעים כלום. רבינו הקדוש, שהוא זכה לשיא השגה, שבן אדם עלי אדמות יכול להשיג את הקדוש ברוך הוא, הוא ישב ובכה לפני הקדוש ברוך הוא, וריחם על עצמו איזה פושע הוא. שרב נתן העיד, שהוא ראה רבינו מרחם על עצמו יותר מאשר פושע הכי גדול צריך לרחם על עצמו. למה? דייקה, בגלל שרבי נחמן זכה להשיג את הקדוש ברוך הוא בכזה השגה גדולה מאוד, אז הוא התחיל לראות כמה הוא פשע, כמה הוא גרוע, כמה הוא כלום. לגלומת גדולת השם, אז מה הוא? כלום. הבעל הבית של רבינו, איפה שרבינו גר בדירה, של שכר דירה באומן, אז הבעל הבית הגיע יום אחד והסתכל בתוך החור, אז הוא ראה רבינו שוכב ופישוט ידיים ורגליים על הרצפה, שבועיים לפני הפטירה, ובוכה כמו ילד קטן, איך זוכים להיות יהודי? מה זה זה? מה פירוש איך זוכים להיות יהודי? אז מי זה יהודי אם לא רבינו? שרבינו היה שיא השלמות, לזה הפירוש, בגלל שהוא עשייה שלמות, אז הוא באמת התחיל לראות, לעומת הקדוש ברוך הוא, שהוא גם הוא עוסק בתורה, גם הוא עוסק בתפילה וגמילות חסדים,
אז מה התפילה שלי? מה הלימוד תורה שלי? מה החסדים שלי לעומת התורה והתפילה והחסדים של הקדוש ברוך הוא? אך אם כן, מאחר שאנחנו לא יודעים כלום, אם כן לא היינו יודעים שום דבר עבודה במן עבוד השם יתברך, אך מאהבתו וחמלתו את ישראל עמו, אך מאהבתו של הקדוש ברוך הוא וחמלתו על עם ישראל, גילה סודו לאבותינו אברהם יצחק ויעקב, עד אשר גברו רחמיו עוד יותר של הקדוש ברוך הוא עלינו, ונתן לנו את התורה על ידי משה עבדו, אשר הוא העיר עינינו והודיע לנו את כל התורה והמצוות אשר הם חיינו לקיימם בזה העולם, לזכות על ידם לתכלית הנצחי. אבל רבותיי, אבל עדיין גם עכשיו, אף על פי שאנו יודעים את התורה והמצוות, אף על פי כן אין אנו יודעים כלל, כמו שכתוב, פלאות עדבותיך, אומר דוד המלך בתהילים. רק אנו מחויבים לקיים את התורה כאשר ציוונו. אבל טעמי המצוות ופנימיות התורה סתום ונעלם מאיתנו מאוד. כמו שאמר שלמה המלך, אמרתי איך כמה, והיא רחוקה ממני. דהיינו, מה הכוונה? לדוגמה, תפילין. אז אנחנו יודעים איך צריכים לעשות תפילין, כמו שכתוב בתורה. כמו שהחכמים השיגו ברוח קודשם על ידי התורה, בכתב, השיגו ברוח קודשם איך תפילין צריך לראות, בגלל בסך הכל תפילין, מצוות תפילין זה כמה מילים. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך. אבל מה זה? אז החכמים ברוח קודשם, השיגו, מה זה? זה תפילין. מה זה תפילין? איך צריכים לעשות? מאור בהימה, ארבע פרשיות, בראש זה ארבע חלקים, ביד זה חלק אחד. רבותיי, אם הייתם שואלים אותי, שהשכל שלי זה פנטה בטעם לימון, אני הייתי אומר לכם, איך צריך לעשות תפילין? היות שתפילין זה כתר של המלך, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אז אני הייתי אומר, מתאים לתפילין, ניקח יעלום גדול, לעשות שם חור, ושם להניח את הפרשיות, כך אני הייתי אומר, עם השכל, הפנטה שלי. לא? אגב, אתם לא הייתם אומרים ככה, ודאי שכן. מה זה, לקח אור בהימה? ושם? זה הכתר של המלך? זה לא מתאים. תראו, בגשמיות, מה זה כתר של מלך? עשוי כולו זהב, עם אבנים טובות ומרגליות. זה הכתר של מלך. ועכשיו מדברים על כתר של מלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אז ודאי וודאי שצריך ככה לעשות. שהרקע יהיה זהב, המסגרת, ואבן טובה. יאללה. ועוד על זה, הייתי מדביק עוד כמה אבנים טובות ומרגליות, שמתנוצצים, כן? ככה אני הייתי אומר. בצד השכל הפנטה שלי, בצד שכל שלי, שאוכל צ'וקולדה שוויצרי, אם כן, בטעם אגוז, כך, אני הייתי מבין. אבל אנחנו רואים, אתה רואה, אתה לא יודע כלום. הנה, הרי הקדוש ברוך הוא לא אמר ככה, כמו שהטמבל הזה אומר. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, כך אור בהימה. יש מדרש אומרת, שכלפי הקדוש ברוך הוא, אין אפקמינה אם תשחוט את הבהימה, מהצוואר או מהעורף, אין אפקמינה. ככה יש מדרש. אבל כלפינו, שאנחנו נזכה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא יודע שדי כה לשחוט את הבהמה מהצוואר ולא מהעורף. בשביל שאנחנו נוכל להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריכים לשחוט את הבהמה מהצוואר ולא מהעורף. כלפי השם אין נפקא מינה. אבל הקדוש ברוך הוא יודע בשכל שלו, כדי לקרב אותנו, עם ישראל השם יתברך, צריכים דווקא לשחוט מהצוואר ולא מהעורף. וכן כל מצווה שתפילין, שזה הקטע של המלך, די כה לעשות מאור בהימה. וציצית, בצורה כזו, ושבת, ככה צריכים לשמור. ככה זה נקרא חילול שבת, זה נקרא שמירת שבת. וככה כל דבר, כל מצוות השם. שהקדוש ברוך הוא יודע בשכלו, שדי כה על ידי ככה, עם ישראל יזכו להתקרב אליי. אחרת לא. בגלל שרואים בשולחן ערוך, למשל, הלכות סתם. הלכת סופר, כן? סופרי כותבים, ספרי תורה, או תפילין, או מזוזות. וכמה הלכות יש שם. כמה נפקמינה, כחוט השערה, ככה, עם השפיץ הזה, עם הקוץ הזה, זה בסדר?
בלי זה, זה לא בסדר. מה מפקמינה? קוץ, לא קוץ. מה מפקמינה? הרי כתבתי את העיקר, עשיתי הכל. לא. זה חסר, הקוץ הזה חסר, זה פסול. מה? ככה הקדוש ברוך הוא יודע שרק ככה תזכה להתקרב אליו. ואם חסר הדבר הקטן הזה, לא תוכל להתקרב אליו. ולא רק שאתה לא תוכל להתקרב אליו, אלא אתה עושה חורבנות. ככה הקדוש ברוך הוא יודע. עמוק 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 ממצא. ומילא, גם אחרי שהקדוש ברוך הוא ריחם עלינו, ונתן לנו את התורה הקדושה, שעות עוד, רבותיי, אנחנו קרוב מאוד לקבלת התורה, אבל טעמי המצוות ופנימיות התורה, סתום ונעלם מאיתנו מאוד. וכמו שכתוב, אמרתי איך כמעביר רחוקה ממני. על כן צריכים לזכור טוב טוב, כל מה שהזכרנו למעלה, על עניין מגלה טפח ומחסה טפח, הן אצל השם יתברך, והן אצל הצדיק, לידע, שאדם צריך לידע, שכל מה שמתקרבים יותר, כמה וכמה רחוקים עדיין. וזה הן אצל השם יתברך, והן אצל הצדיק, כי גם הצדיק סתום ונפלא ונעלם מאיתנו מאוד. אך כמו שהשם יתברך והתורה והצדיקים הם סתומים ונעלמים מאיתנו מאוד מאוד, כמו כן הם קרובים וסמוכים ונגלים אלינו מאוד. וכן להפך, כמו שהם נגלים וסמוכים וקרובים אלינו מאוד, כמו כן הם רחוקים ונעלמים ונשגבים מאיתנו מאוד. וכן חוזר חלילה כשניים אמת, שאנחנו מאוד מאוד קרובים לשם יתברך, אבל גם כן מאוד מאוד רחוקים מהשם יתברך. הייתי שאלו הרי זה, אתה סותר את עצמך מיני ובי, אלא תירוצו, מצד הקדוש ברוך הוא, אנחנו מאוד קרובים, דהיינו, שהנה השבת בביתנו, התפילין על ראשינו ועל זרוענו, הציצית על גופנו, וכן הלאה והלאה, המזוזה על פתחנו, אז אנחנו רואים שאצלנו נמצא הכל הטוב, אבל זה רק מצד רחמי השם יתברך, מצד אנחנו עצמנו אנחנו מאוד רחוקים. ובעצם רבותיי, מי אומר את הפסוק הזה? דוד המלך. רגל רביעי של מרכבה אומר, ריבונו של עולם, מקימי מאפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים נמדי ועמו. דוד המלך חי כל החיים, הוא חי ככה בהרגשה הזו. מי אני דוד? אפר ואשפה, דל ואביון. דוד המלך אומר, לא גבה ליבי, ולא רומו עיניי, ולא הלכתי בגדולות ונפלות ממני. אומר המדרש, אומר חזל על זה, שדוד המלך תמיד הרגיש עצמו רועה צאן. גם שהמליך אותו למלך, גם שהוא זכה לנצח את גוליית, פלישתים, כל מצב היה אצלו אותו דבר. אני מצד עצמי, כלום, אפס ועין. כל הכבוד הזה שיש לי, לכל מצד חזי השם. אומר דוד המלך, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. רבותיי, זה לא מובן. אז אני אגיד לכם, נשיא בוש, היום נכנס לבית הלבן, בפרוטקציה מאוד גדולה. מתאים ככה להגיד? אחרי שהוא ראש ממשלה, אחרי שהוא נשיא אמריקה, אחרי שהוא נבחר להיות נשיא אמריקה, אז בפרוטקציה מביאים אותו לבית הלבן. באופן חוקי מביאים אותו לבית הלבן. זה המקום שלו. בשביל מי בנו את הבית הזה, אם לא בשביל נשיא האמריקה? הבית הלבן, עם הנשיא, והנשיא עם הבית הלבן, זה חטיבה אחת? אז מה דוד המלך אומר, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך? בשביל מי בנו בית כנסת, אם לא בשביל דוד המלך? הרי דוד המלך עם בית הכנסת, הבית הכנסת עם דוד המלך, זה חטיבה אחת? לא, דוד המלך לא מרגיש ככה. דוד המלך כל הזמן מרגיש, ואני מתאים לי להיות בבר. הבר בונו בשבילי. הבית קפה, זה מתאים לי. אז שואלים אותה רבי דוד, אם כן, אז איך הגעת לבית הכנסת? אז מה אתה עושה כאן? איך, מה אני עושה כאן? אתם יודעים מה? ברוב חסדך אבוא ביתך. קדוש ברוך הוא הפך עולמות בשבילי, בשביל להביא אותי לפה. אתם לא יודעים איזה פרוטקציות הקדוש ברוך הוא הפעיל בשביל להביא אותי פה לבית הכנסת. איזה מין רחמים, איזה מין אהבה, הקדוש ברוך הוא הפעיל כאן. באמת לפי הדין, הבית קפה, זה תפור עליי. הבית מרווח, זה בדיוק בשביל דוד. ככה מרגיש דוד המלך.
הוא בא לבית הכנסת עם היד על הדופק. מה? באמת? השתבח שמו. מרים עיניים לקדוש ברוך הוא, אני מודה לך, משבח אותך. השתבח שמו, מה, הגעתי באמת פה? מה, אני זוכה להיכנס לבית הכנסת? זוכה לפתוח את הספר, ללמוד, להתפלל? במה זכיתי? הוא לא מרגיש את עצמו עליונות, אני ראוי פה להיות. זה המקום מצד עצמי. לא, דוד המלך לא מרגיש ככה. דוד המלך מרגיש, אני לא ראוי להיות פה. כל הקרבת השם הנפלא הזה, זה מצד השם, מצד הרחמים שלו. אני, דל ואביון, אפר ואשפה. זה פירוש להיות קרוב ורחוק. הבנתם? כמה שאתה קרוב לשם, תזכור, הקרבת השם הזו, זה מצד רחמי השם. אבל אני באמת רחוק. זה מה שכתוב, שלום לרחוק ולקרוב. קרוב או רחוק, תחליט. לא, שניים ביחד. קרוב ורחוק. איך? הקרבה שאתה זוכה, זה מצד השם מתברך, מצד רחמים של השם. הריחוק זה אתה. אתה מאוד רחוק. כי כשהוא שבריחו, הוא סתום והוא גלוי. וכן התורה, סתום וגלוי. וכן הצדיקים, גלויים וסתומים. וכמו שכתוב בתורה ויסף, בסימן סמך ג', בעניין האמונה הקדושה, שעיקר האמונה במה שאין יודעים ומבינים. ואף על פי כן, אצל המאמין הוא גלוי וידוע, כאילו רואה בעיניו מחמת גודל אמונתו השלמה. אומר רבי נתן, לכך, אי לזאת, צריכים לידע שלפעמים כששם יתברך עוזר לו, שמתנוצץ לו איזו התנוצצות, ורואה איזו התקרבות, כן, מרגיש איזו קרבת השם, אף על פי שבאמת הוא התקרבות אמיתי מאיתו יתברך, תדע לך באמת, שהרגשת עכשיו בהתבודדות איזו קרבת השם, הרגשת בבית כנסת איזו קרבת השם, הרגשת קצת את השבת, זה קרבת אמיתי, זה אמת. והוא חסר, ותדע לך, שזה חסד גדול ונפלא, שהשם יתברך, מפליך חסדו עמו. אבל אף על פי כן, אל ייתה שכבר הוא סמוך וקרוב לשם יתברך ולתורה ולצדיקים. אבל אל תחשוב כבר, אתה כבר פה מחותן. אתה כבר פה מהחבר'ה. לא, לא, תזכור, אתה עוד רחוק עדיין. אלא, הפשוט השם ריחם עליך, עשה איתך חסד גדול. זה כמו ששר עובר עכשיו עם הקדילק, נוסע לכנסת, ורואה איזה פושע ברחוב, פשוט לוקח אותו, ומכניס אותו ומביא אותו לכנסת, לדיונים שנעשים שם עכשיו עם הראש ממשלה, וכל החברי כנסת, וכל השרים, הוא מכניס את הפושע בפנים. נו, אז הוא כבר נהיה אחד מהם? הרי הוא פושע, הוא גנב, רוצח, שודד. אלא מצד השר, הוא זכה להיות פה עכשיו. אבל לא מצד עצמו. הוא פה קרוב מאוד למלוכה עכשיו. תגיד מה שאתה רוצה, מציאות הוא נמצא עכשיו בכנסת. הוא נמצא על יד הראש ממשלה, על יד השרים, הוא שומע אותם, הוא קרוב מאוד למלכות עכשיו. אבל זה מצד השר שהוא עשה איתך חסד, שביא אתך לפה. אבל מצד הצלחה, אתה יודע מי אתה. זה פירוש, אתה לובש תפילים. נו, אפשר לחשוב, אני כבר מחותן עם התפילים. לא, לא, זה חסד השם שנתן לך תפילים. אתה לא שייך לזה. אבל זה קרבה אמיתית. זה נמצא אצלך בבית. הייתי שאלו הרי זה, אתה סותר את עצמך מיני ובי, אלא תירוצו, מצד הקדוש ברוך הוא, אנחנו מאוד קרובים, דהיינו, שהנה השבת בביתנו, התפילין על ראשינו ועל זרוענו, הציצית על גופנו, וכן הלאה והלאה, המזוזה על פתחנו. אז אנחנו רואים שאצלנו נמצא הכל הטוב, אבל זה רק מצד רחמי השם יתברך. מצד אנחנו עצמנו, אנחנו מאוד רחוקים, ונסביר את זה במשל, שאמרנו את זה כמה וכמה פעמים כבר, ונגיד את זה עוד פעם פה, המשל של ההומלס, יהודי מסכן שאין לו בית, ואין לו משפחה, הוא גר, כיפשו אותו בתחנות אוטובוסים, ברחוב, על חתיכת קרטון, ישן שמה, באיזה פינה ברחוב, וכל מי שעובר יכול לתת לו ביטה ויריקה בפרצוף, ואולי זה קורה אפילו לפעמים, שמרחם, שלא נדע מצרות, ואוכל מפחי השפעה, כיפשו אותו, וכולו מתונף, מלוכלך, אינו איפה לו להתרחץ, אינו איפה להתגלח, אינו איפה לקצץ ציפורניים, הגוף כולו חבול, כולו צעים, כולו מלא מוגלה, מרוב שכבר שנים לא מתרחץ מסכן, לא עלינו ללחם, מי שרואה אותו ברחוב עובר לצד השני בכלל.
ורוטשילד, המולטימיליארדר הזה, עובר עם הקדילה, קורא לו, משה, בוא, תיכנס לאוטו שלי. לוקח אותה הביתה, להרצליה פתוח, וילה ארבע קומות, איזה 60 חדרים יש שם. יש שם כל הטוב שיש בעולם, וכל הכבוד יש לרוטשילד הזה. הוא נפגש עם נשיאים, נשיא אמריקה, נשיא אנגליה, ראשי ממשלה, שרים, חברי כנסת, ולהבדיל בין החול הקודש, הוא נפגש עם רבנים גדולים, עם אדמורים, עם ראשי שיבות, עם דיינים, וכן הלאה. הוא אומר, משה, אתה מהיום והלאה, תהיה אצלי בבית, בן בית שלי. הוא לא מתחייב לו כלום, אבל בינתיים, לעת עתה הוא מאמץ אותו לבן שלו, הוא נותן לחדר, במקום השנייה, מספר 10, הוא רוחץ אותו, מטפל בו, בפסעים שלו, נותן לו בגדים חדשים, נקיים, מגועצים, כמו שמתאים לרוטשילד. בקיצור, חי, חיים נפלאים. כל תנוגי העולם הזה, שיש אפילו עשירים אחרים, אין לו את התנוגי העולם הזה, מה שיש לו בבית הזה. והוא אומר לו, אתה נוסע איתי בכל מקום שאני נוסע, כל פגישה שיש לי עם איזה אדם גדול, אתה איתי. אתה נכנס איתי לחדרי חדרים, לפני ולפני, מה שנקרא. אם זה נשיא בוש, אם זה נשיא בלייר, אם זה מה שלא, מי שלא יהיה. אתה איתי כל הזמן, ואצל כל הבאבות, איך שמגיעים, נכנסים ראשונים. בקיצר רבותיי, התקיים בו הפסוק של אותו הומלס, אותו בן אדם שאין לו בית מסכן, התקיים בו הפסוק, מקים מאפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים, עם נדיבי עמו. אבל מה רבותיי? בזכות מי יש לו את כל הטוב הזה? אך ורק בזכות רוטשילד. בזכות החסד חינם שרוטשילד עושה איתו. מצד עצמו, אין לו כלום. הוא נשאר אותו דלפון, אותו עני ואביון, אותו דל ואביון, אותו אפר והשפעה. במהות שלו לא ישתנה כלום. כל השינוי אצלו קרה בזכות המיטיב עמו. בזכות האדון שהוא מיטיב עמו. אבל אם האדון הזה מחליט, מחר לא רוצה אותו יותר, נמאס לו ממנו משום מה, יכול להעיר אותו באמצע הלילה, בארבע בבוקר, תקום משה, תלך, תחזור מאיפה שלקחתי אותך. הנה הקרטון שלך, הנה הבגדים המלוכלכים, תחזור מאיפה שלקחתי אותך. אני אעשה איתך עוד חסד, עד הבוקר תישן, בבוקר תקום תאכל ארוחת בוקר פה, וכל מה שנשאר מארוחת בוקר תיקח איתך בשר, ותחזור מאיפה שלקחתי אותך. יותר לא מכיר אותך. הוא לא פתח לו חשבון בנק, הוא לא התחייב לו כלום. כל מה שהוא שמע, הוא קרוב מאוד למלוכה, הוא קרוב מאוד, יש לו כל הטוב שבעולם. אבל מצד מי? הכל מצד האדון שלו, לא מצד עצמו. מצד עצמו נשאר אותו דלפון, אותו דל ואביון, אותו אפר והשפעה. ובעצם רבותיי, מי אומר את הפסוק הזה? דוד המלך. רגל רביעי של מרכבה, אומר רבונו של עולם, מקימי מאפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים נמדיב עמו. דוד המלך חי כל החיים, הוא חי ככה, בהרגשה הזו. מי אני דוד? אפר והשפעה, דל ואביון. דוד המלך אומר, לא גבה ליבי, ולא רומו עיניי, ולא הלכתי בגדולות ונפלות ממני. אומר המדרש, אומר חזל על זה, שדוד המלך תמיד הרגיש עצמו רועה צאן. גם שהמליך אותו למלך, גם שהוא זכה לנצח את גוליית, פלישתים, כל מצב היה אצלו אותו דבר. אני מצד עצמי, כלום, אפס ועין. כל הכבוד הזה שיש לי, לכל מצד חסדי השם. אומר דוד המלך, ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך. רבותיי, זה לא מובן. ואני אגיד לכם, נשיא בוש, היום נכנס לבית הלבן, בפרוטקציה מאוד גדולה. מתאים ככה להגיד? אחרי שהוא ראש ממשלה, אחרי שהוא נשיא אמריקה, אחרי שהוא נבחר להיות נשיא אמריקה, אז בפרוטקציה מביאים אותו לבית הלבן. באופן חוקי מביאים אותו לבית הלבן. זה המקום שלו. בשביל מי בנו את הבית הזה, אם לא בשביל נשיא אמריקה? הבית הלבן, עם הנשיא, והנשיא עם הבית לבן, זה חטיבה אחת? אז מה דוד המלך אומר? ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך. בשביל מי בנו בית כנסת, אם לא בשביל דוד המלך? הרי דוד המלך, בבית הכנסת, עם דוד המלך, זה חטיבה אחת? לא, דוד המלך לא מרגיש ככה. דוד המלך כל הזמן מרגיש, ואני מתאים לי להיות בבר.
הבר בונו בשבילי. הבית קפה, זה מתאים לי. אז שואלים אותה רבי דוד, אם כן, אז איך הגעת לבית הכנסת? אז מה אתה עושה כאן? איך, מה אני עושה כאן? אתם יודעים מה? ברוב חסדך אבוא ביתך. הקדוש ברוך הפך עולמות בשבילי, בשביל להביא אותי לפה. אתם לא יודעים איזה פרוטקציות הקדוש ברוך הפעיל בשביל להביא אותי פה לבית הכנסת. איזה מין רחמים, איזה מין אהבה הקדוש ברוך הפעיל כאן. באמת לפי הדין, הבית קפה, זה תפור עליי. הבית מרזח, זה בדיוק בשביל דוד. ככה מרגיש דוד המלך. הוא בא לבית הכנסת עם היד על הדופק. מה? באמת? השתבח שמו. מרים עיניים לקדוש ברוך הוא, אני מודה לך, משבח אותך. השתבח שמו, מה, הגעתי באמת פה? מה, אני זוכה להיכנס לבית הכנסת? זוכה לפתוח את הספר, ללמוד, להתפלל? באמת זכיתי. הוא לא מרגיש את עצמו עליונות, אני ראוי פה להיות. זה המקום מצד עצמי. לא, דוד המלך לא מרגיש ככה. דוד המלך מרגיש, אני לא ראוי להיות פה. כל הקרבת השם הנפלא הזה, זה מצד השם, מצד הרחמים שלו. אני, דל ואביון, אפר ואשפה. זה פירוש להיות קרוב ורחוק. הבנתם? כמה שאתה קרוב לשם, תזכור, הקרבת השם הזו, זה מצד רחמי השם. אבל אני באמת רחוק. זה מה שכתוב, שלום לרחוק ולקרוב. קרוב או רחוק, תחליט. לא, שניים ביחד. קרוב ורחוק. איך? הקרבה שאתה זוכה זה מצד השם יתברך, מצד הרחמים של השם. הריחוק זה אתה. אתה מאוד רחוק. כי קודש הבריך הוא סתום והוא גלוי. וכן התורה סתום וגלוי. וכן הצדיקים גלויים וסתומים. וכמו שכתוב בתורה ויוסף, בסימן סמך ג' בעניין האמונה הקדושה, שעיקר האמונה במה שאין יודעים ומבינים. ואף על פי כן, אצל המאמין הוא גלוי וידוע, כאילו רואה בעיניו מחמת גודל אמונתו השלמה. אומר רבי נתן, לכך, אי לזאת, צריכים לדע שלפעמים כששם יתברך עוזר לו, שמתנוצץ לו איזו התנוצצות, ורואה איזו התקרבות, כן, מרגיש איזו קרבת השם, אף על פי שבאמת הוא התקרבות אמיתי מאיתו יתברך, תדע לך באמת, שהרגשת עכשיו בהתבודדות איזה קרבת השם, הרגשת בבית כנסת איזה קרבת השם, הרגשת קצת את השבת, זה קרבת אמיתי, זה אמת. והוא חסד, ותדע לך שזה חסד גדול ונפלא, שהשם יתברך מפליך חסדו עמו. אבל אף על פי כן, אל יתה שכבר הוא סמוך וקרוב לשם יתברך ולתורה ולצדיקים. אבל אל תחשוב כבר, אתה כבר פה מחותן. אתה כבר פה מהחבר'ה. לא, לא, תזכור, אתה עוד רחוק עדיין. אלא, הפשוט השם ריחם עליך, עשה איתך חסד גדול. זה כמו ששר עובר עכשיו עם הקדילק, נוסע לכנסת, ורואה איזה פושע ברחוב, פשוט לוקח אותו, ומכניס אותו ומביא אותו לכנסת, לדיונים שנעשים שם עכשיו עם הראש ממשלה, וכל החברי כנסת, וכל השרים, הוא מכניס את הפושע בפנים. נו, אז הוא כבר נהיה אחד מהם? הרי הוא פושע, הוא גנב, רוצח, שודד. אלא מצד השר, הוא זכה להיות פה עכשיו. אבל לא מצד עצמו. הוא פה קרוב מאוד למלוכה עכשיו. תגיד מה שאתה רוצה, מציאות הוא נמצא עכשיו בכנסת. הוא נמצא על יד הראש ממשלה, על יד השרים. הוא שומע אותם, הוא קרוב מאוד למלכות עכשיו. אבל זה מצד השר שעשה איתך חסד, שביא איתך לפה. אבל מצד הצלחה, אתה יודע מי אתה. זה פירוש. אתה לובש תפילים. נו, אפשר לחשוב, אני כבר מחותן עם התפילין? לא, לא, זה חסד השם שנתן לך תפילין. אתה לא שייך לזה. אבל זה קרבה אמיתית. זה נמצא אצלך בבית. כי צריך לדע כל הנזכר לאל שכל משהו מקורב ביותר, עדיין הוא רחוק מאוד מאוד. כי לגדולתו אין חקר. ואי אפשר להסביר זאת היטב. בכל זאת עדיין לא מובן כל כך, אבל פחות יותר הבנו. אבל אף על פי כן צריך לדע, אבל זה צריך תור על הזמן לזכור. שהישועה והחסד של כל התקרבות והתקרבות כלשהי הוא חסד נפלא, כי הוא התקרבות אמיתי וישועתו לנצח. דהיינו, כל אמן שאתה אומר, כל ברוך הוא ושמו שאתה אומר, תדע לך, זה חסד אמיתי ונצחי. גם מה שישאר לך מכל תנוג העולם הזה, רק הברוך הוא ושמו שזכית להגיד. אמרתי היום לברום, היינו ביחד במירון, וברך ברכה שהכל, אמרתי אמן,
אמרתי לו, אברום, היה כדאי לבוא למירון רק בשביל זה. אבל זה לא רק היה כדאי לבוא למירון רק בשביל זה, היה כדאי לבוא לעולם הזה רק בשביל אמן אחת. החסד, הישוע הזאת, שאדם זוכה להגיד אמן, זה אין נשאר ואין נתאר. כמו ש... או, כתוב מצדיקים גדולים בדורות הקודמים אמרו שהיה כדאי לקדוש ברוך הוא, אתם שומעים? היה כדאי לקדוש ברוך הוא לברוא את כל העולמות, בשביל מה? בשביל ברוך הוא ושמו אחד. דהיינו, לא יהיו יהודים שומרי תורה מצוות, לא יהיה תורה, לא יהיה צדיקים. כל היום נשב ונאכל ונשתה כמו הפרות ונעשה כן, וכמו הכלבים ואוכלים כל הזמן ושותים וזהו זה. כל האנשים ככה, אין משה רבינו, אין צדיקים, אין תורה, אין שום דבר, אין שבתות, אין חגים, אין כלום. כל היום כולם אוכלים, שותים ועושים כמו תרנגולים, קוקוריקו, פק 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 פק, רף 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 רף, מיהו מיהו, כמו בהמות. נו, בוודאי רבותיי, בשביל זה הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם, ולא היה כדאי בשבילו לברוא את העולם. אבל מה? היה לו בכל זאת כדאי לברוא את העולם, שהיה יהודי אחד, במשך כל קיומו של העולם, במשך 6,000 שנה, היה יהודי אחד שאמר, פעם אחת ברוך הוא וברוך שמו, היה כדאי לקדוש ברוך הוא לברוא את העולמות. הבנתם? כל היום כולם מסתובבים כמו תרנגולות, כמו חתולים, כמו עכברים, כל הזמן רק אוכל, וקוקוריקו, וכן ככה. נו, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? ודאי שלא. שמה הוא ברא? הוא ברא את העולם בגלל היה אחד שאמר ברוך הוא ושמו, היה כדאי לקדוש ברוך הוא, העסק הנפלא הזה שהשקיע כל כך הרבה, היה כדאי לו. בגלל הרווח שיש לקדוש ברוך הוא מהברוך הוא ושמו הזה, זה רווח כזה אדיר. אתם מבינים עכשיו? הוא יודע מה זה. או? אז בשבילו, שהוא לי הכסף, לי עזב, הוא הכל. הוא הכל, הוא הכל, כל העולם הוא. הוא כל העולמות. ובשבילו היה כדאי להשקיע, בשביל מה להוציא, מה הרווח? ישיבות, תלמוד תורות, שבתות, חגים, צדיקים, לא. כולם כמו חתולים, כמו תרנגולות, כמו הפרות, כמו הסוסים והחמורים. כל יום רק אוכלים, שותים ומפטפטים, פק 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 אז בשביל מה הוא ברא? יהודי אחד אומר ברוך הוא ושמו, פעם אחת, לא יותר. בסדר, אבל הקדוש ברוך הוא לא ברא את הבריאה של החיות והבהמות שיוכלו לעשות. מה אני אעשה? שישמו? כן, ברוך הוא ושמו אז אפילו לא מצווה. לא מחויבים. זה רק מנהג. אז רק בשביל זה לבד היה כדאי לבורא עולם לברוא את העולם. אז עכשיו תבינו כמה זה כדאי לנו. אז איזה חסד השם עושה איתנו שנותן לנו את הזכות להגיד ברוך הוא ושמו. כמה הרווח לנו יהיה. כמה התרגשות, כמה אנחנו צריכים להרגיש. תודה רבה לך ריבונו של עולם. איי איי איי, אתה מזכה אותי להגיד ברוך הוא ושמו. אתה מזכה אותי להגיד אמן. ועוד כהנה וכהנה בלי סוף מצוות. שבתות, חגים. כשרות, טהרה, מזוזה, 24 שעות על הדלתות, על כל הדלתות ברוך הוא שמו, השתבח שמו, תורה, תפילה, יראת שמיים. אבל קופונים, מה שאנחנו מדברים פה עכשיו, העניין של קרוב ורחוק. אבל אף על פי כן צריך לדע שהישוע והחסד של כל התקרבות והתקרבות, כלשהי, היא חסד נפלא כי הוא התקרבות אמיתי וישועתו לנצח, מה שהסברנו עכשיו. אך אף על פי כן, עדיין רחוק ממנו מאוד, תחליט ישועתו. בגלל באמת הקדוש ברוך רוצה שנזכה להיות אנשים כשרים באמת, צדיקים, דבוקים בקדוש ברוך הוא, שזה הטובה האמיתית. ומזה עדיין אנחנו רחוקים. כל דבר שאתה זוכה לעשות, כל נקודה קטנה שאתה זוכה להתגבר על אסור מרע, או אתה זוכה לעשות טוב, אפילו משהו, זה חסד, זה התקרבות אמיתי וישועתו לנצח. זה התקרבות אמיתי. וישועתו לנצח, אבל עדיין תזכור, אתה מאוד רחוק עדיין. עדיין עוד חסר הרבה, עדיין אנחנו שקועים
בתאוות ומידות רעות, בכל מיני אבונות השם מרחם עלינו. מצד זה אנחנו עוד רחוקים מאוד. מצד מה שאתה זוכה לקיים אתה מאוד קרוב, אבל מצד זה שאתה עדיין נכשל בכל מיני שטויות, ודאי אתה רחוק מאוד. ממילא כך אדם זוכה כל הזמן להתקרב יותר ויותר. אבל הוא כל הזמן יד על הדופק, כל הזמן הוא בתודה על הקדוש ברוך הוא, על העליות שהוא זוכה, הוא יודע זה הכל ממנו יתברך, ולמטה הוא לא נפול בדעתו, מה שיודע שהשם גם פה איתי. הראיה, הנה, הוא מזכה אותי כל הזמן. ממילא אני כל הזמן בתקווה אליו, שיזכה אותי באמת, יתקרב אליו, כמו שצריך, וכך אדם באמת זוכה, די כעל ידי התרחקות, שיודע כל מה שיש לו זה חסד השם, אבל הוא זוכה שהוא עדיין רחוק מאוד, אז ממילא הוא כל הזמן בתקווה לקדוש ברוך הוא, ומצד אחד הוא מלא תודה לקדוש ברוך הוא, מצד שני הוא מלא תקווה לקדוש ברוך הוא. וכך הוא זוכים כל הזמן להתקרב. כן, בדיוק. בקי ברצו, בקי בשוף. אך אף על פי כן, עדיין רחוק ממנו מאוד, תכלית ישועתו, וצריך עדיין להיות עומד, ומצפה הרבה לישועתו, יתברך. עד יזכה, עדי יזכה להיוושע בשלימות לצאת ממה שהוא צריך לצאת, ולהתקרב למה שהוא צריך להתקרב. אתה מביא שני ראיות מאברהם אבינו ומרים הנביאה. שאברהם אבינו, הקדוש ברוך הבטיח לו, כי ביצחק יקרא לך זרה. שעם ישראל יצאו מיצחק ולא מישמעאל. ומצד שני, הקדוש ברוך אומר, ועלה שם לעולה, עוד לפני שהוא התחתן, לפני שיש לו ילדים, הקדוש ברוך אומר לו, לך, תעלה אותו לעולה, דיינו תשחוט אותו, ככה אברהם אבינו הבין. וכתוב, וירא את המקום מרחוק, ביום השלישי, ויישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. אומרים חכמינו, הוא ראה שבמקום הזה, שהולך לשחוט עכשיו את יצחק, במקום הזה, הילדים של יצחק יבנו בית המקדש וישחיתו קורבנות. איך זה יכול להיות? הוא לא הרהר אחרי השם יתברך, רק קיים וירא את המקום מרחוק. דהיינו, מצד אחד הוא רואה פה, הוא הולך לשחוט, מצד שני הוא רואה מרחוק את הישוע. אותו דבר אצל מרים הנביאה, שהיא נבאה שמשה רבינו אחיה הוא יהיה מושיען של ישראל, ופה הם הולכים לזרוק אותו ליאור עכשיו למים. באמת אמרם כתוב, אביה, אמרם אביה, בא ותפכה לראשה, איפה הנבואה שלך? אז כתוב, התשע צו, ארחתו מרחוק. דהיינו, היא ימינה שהנבואה שיתקיים. אבל זה מרחוק עדיין. לעת אתה, מכניסים אותו ליור. הוא חוזר, אז הוא אומר, זה אותו דבר. וכן הוא בכל דור, בכלליות, עם ישראל, ובפרטיות ובפרטי פרטיות, אשר אפשר לבאר, דהיינו, מצד אחד, רואים בדור כזה מושחת, בדור כזה מרוחק, שכל יום מיליון של ילדים הולכים כאן בארץ הקדושה, תחת ממשלת ישראל כביכול. הולכים מיליון ילדים וכופרים בתורה, מרימים יד בתורת משה. לא יודעים להגיד שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. את הדבר הכי בסיסי של עם ישראל, לא יודעים. לא אומרים איתם כל יום. השם מרחם. אז כזה מין ריחוק וכזה התבוללות שיש כאן בארץ, ובחוץ לארץ השם ירחם מה שנעשה. ובאותו ריחוק, באותו מעמד של עם ישראל כל כך רחוקים, כל כך הרבה, ברוך השם, כל כך הרבה מאות אלפים, סתום מעל מיליון יהודים בכל קצווי תבל, ששומרים ברוך השם תורה מצוות, שיש בתי כנסיות, בתי מדרשות, יש ישיבות, יש תלמודי תורות, יש כוללים, יש בית יעקב. וכזה מין חושך, כזה מין ירידת כזה דור מושחת, ותראו ברוך השם, קרוב ורחוק, וכן אדם בפרטיות, אף פי אנחנו ברוך השם הולכים בבית הכנסת, מתפללים, תלית תפילין, שומרים שבת וכן הלאה והלאה, ומצד שני כל אחד יש לו עדיין את החבילות שלו, עדיין מאוד רחוק, כל אחד מצד שני יש לו מולי גאווה, שנאה, קינה, תאוות, כל מיני מכשולים, לשון הרע, רכילות, שם רחם וכן הלאה והלאה, אז באותו בן אדם יש קירוב ויש ריחוק עדיין. ומי שמסתכל היטב יכול לראות בעניין אברהם עצמו, אברהם אבינו, כי גם אחר כך שהושיע השם יתברך וציווהו, אל תשלח ידך על הנער. איך שהוא הושיט את ידו ורצה לשחוט אותו כבר, קדוש ברוך הוא שלח מלאך, אומר אברהם, אברהם, לא, לא, אל תשלח את ידך על הנער, ואל תעשה לו מאומה. אז הנה הוא כבר ראה את הישועה. כבר ראה קירוב. וניצל יצחק. תקב אחר כך, היה מהרר, אבל טוב, יצחק ניצל. אבל מה, כדי כי ביצחק יקרא לך זרה, צריכים לחתן אותו, ועדיין לא רואה זיווג בכלל.
לא מבינו, יש לו רוח הקודש, הוא לא רואה ברוח הקודש, לא בכלל רואה זיווג בעולם. נו, ברוך השם, התבשר לו ברוח הקודש, עכשיו נולדה רבקה. באותו יום של עקדת יצחק נולדה רבקה. אבל עדיין, הנה, יש ישועה, אבל עדיין היא רחוקה מאוד. הוא בן 37 שנה, והיא רק נולדה עכשיו. בסך הכל כמה שעות קיימת, או כמה דקות. אז מה יהיה? איך מתחברים שני אלו? עדיין המצב רחוק מאוד. ואחר כך הוא בא לבית שלו, ושוב צרה נחתה עליו, שם מרחם. שרה אמנו הלכה לעולמה, לא עלינו, לא עליכם. הוא מצא שמתה אשתו הצדקת שרה אמנו, ולא היה לו מקום לקוברה, כי אם בתורח גדול שעזרו השם יתברך בנס נפלא להוציא מערת המכפלה מאפרון החיתי. ואחר כך כשעזרו השם יתברך גם בזה, הוכרח להשתדל לבקש הרבה הזיווג של יצחק שתבוא לביתו, כאשר עריכה התורה הקדושה בזה, בעריכות לספר כל אשר עבר בזה, כי היו צריכים ניסים גדולים ונוראים מאוד לזה להוציא את רבקה מבית בתואל ולבן, להביא על יצחק, להעמיד תולדות שיצאו עדת ישראל בעולם. גם קודם כל העניין של מערת המכפלה של כזה מקום קדוש מאוד, שער גן עדן, שזה היה מונח אצל קליפה קשה כמו אפרון החיתי, אז כל מה שכתוב בתורה זה אפס אפסים, לעומת באמת מה שהיה שם, איזה מלחמות כבדות בין הקדושה לתומה, להוציא את המקום הקדוש הזה, ולהביא אותו לצד הקדושה, ושהאבות והאימהות יוכלו להתקבר שם, אז זה מלחמות כבדות, והנה הקדוש ברוך עשה איתו ניסים, צד אחד זה היה רחוק מתו, והנה ברוך השם זה התקרב אליו, אחר כך, היה צריך להוציא את האישה הגדולה, אחת מהאימהות, רבקה אמנו, היה צריך להוציא את הקדושה הגדולה הזאת מאיפה? מכזה מקום תומה כמו בתואל ולבן. כאילו קליפות קשות. וכולם יודעים את הסיפור שאליעזר עבד אברהם בא שם, רצו להרוג אותו. שמו לו, נתנו לו מנה אוכל עם סם. עם רעל, כן? והוא אמר, אני לא אכל עד שאני אדבר. ואז אמרו לו, דבר. ואז בא מלאך והחליף את המנות. לקח את המנה של בתואל, שם את אליעזר. לקח את המנה של אליעזר, שם את זה בתואל. זה אף אחד לא ראה. והוא אכל בתואל, ואחר כך הוא מת. ואחר כך בפסוקים רואים, שאחר כך היה הנידון, הדו-שיח היה רק עם לבן, איפה היה בתואל? מספר שם רשי, מביא מדרשים, שזה מה שהיה שם, שהוא מת. היה נורא והיום, זה היה מלחמה למעלה, בשמיים, היה מלחמה בין הקדושה לתומה. זה היה מאוד רחוק ממנו. אבל בסוף הקדוש ברוך הוא עזר לו והוציא את רבקה אמנו משם ממקום התומה הזה. ואחר כך, טוב, ברוך השם, התחתנו כבר, אבל שוב בעיות. היא עקרה, כמה עשרות שנים הייתה עקרה. וכן כל מה שעבר אחר כך על יצחק שהייתה אשתו עקרה, ובפרט מה שעבר על יעקב יותר מכולם, שהיה בחיר אבות, איזה מלחמות היה לו, כל מה שכתוב בתורה, ואחר כך, אם כן המלחמה שצריך להוציא את רחל ולאה מבית כזה כמו לבן הרמי, זה לא בכלל פשוט, וכמה הוא רימה אותו, עשרות עשרות פעמים הוא רימה אותו, זה הכל היה מלחמות, לא סתם מה שנקרא עם ביזנס, זה היה הכל עניין של קדושה, הכל מלחמה למעלה בין הקדושה לתומה, להוציא את כל הניצוצות הקדושה ממנו ולהקים עדת ישראל, להוציא כאלו נשמות עיקרות, כמו רחל ולאה, וגם השפחות, בילה וזלפה, שגם הם יצאו השבטקה. ובכל פעם, אז הרום, השם יתברך, הרבה. אך אף על פי כן, שלמות תכלית הישועה עדיין רחוקה, וגם אומר רבי נתן עכשיו בדור שלנו, שכבר עזר השם יתברך לאבותינו, שהעמידו עדת ישראל בעולם, ונתן לנו את התורה, הוא בנה לנו את בית הבחירת בית המקדש, וכולי וכולי, ואין מספר לכל הטובות והנפלאות שעשה לאבותינו ולנו עד היום הזה, כמו שכתוב, אילו פינו מלא שירה קיים, כמו שנגיד בנשמת כל חי, אין לנו, אנחנו מספיקים להודות, זה מצד אחד, אבל אף על פי כן, מצד השני, עדיין אנו רחוקים מתחת הישועה מאוד, כמו שאנחנו רואים היום, שמרחם על עם ישראל, ועדיין אי אפשר להישאר במצב הזה, ועדיין אנחנו מצפים ומחכים לישועת השם בשלמות, שיבוא הגואל צדיק במהרה, ויהיה עם ישראל כולם, כולם, בלי יוצא מן הכלל,
כולם יחזרו בתשובה שלמה, ונזכה כולנו להיות אנשים צעירים, צדיקים, באמת. וגם בגשמיות, הקדוש ברוך יעזור לכולם, כל אחד, מה שצריך לבשה. ומי שמסתכל על האמת למיתו, נכון, מצד אחד יש ריחוק, אבל מי שמסתכל על האמת למיתו, גם רואה מצד השני, ישועת השם ונפלאות חסדיו בכל יום. ובכל עת, כמו שכתוב, על ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב, הבוקר וצהריים. ואף על פי כן, שוב הוא חוזר, הישועה השלמה רחוקה מאיתנו מאוד עדיין. כי אנו נתונים בעוונותינו רבים בתוקף הגלות, אשר כמעט כשל כוח הסבל, ובפרט גלות הנפש, שהוא העיקר, מה שכל אחד עובר בנפש השם מרחם, כל הריחוק שלנו, כאשר כל אחד יודע בנפשו ניגי לבבו ומחוביו. אבל אף על פי כן, רואים ישועת השם ונפלאותיו חסדיו בכל עת. ואומר רבי נתן, ואפילו אם אין לך שכל להבין את זה, אפילו אם אין לך שכל להבין מה שאתה קם בבוקר, שזה חסד גדול, ואתה זוכר שצריך לטול ידיים, ואתה זוכר איך קוראים לך, ואתה זוכר עכשיו שצריכים להתלבש, שזה חסד גדול, אתה לא מבין שזה חסד, ואתה חושב שזה טבעי. כמה אנשים לא קמו היום בבוקר? לא, 2-3 אנשים הלכו לישון ולא קמו בבוקר. אבל כולם קמו. סימן, מה הטבעיות? שכולם קמים. מה לא, מה חוץ מגדרי הטבע? אלו שלא קמו. אבל באמת זה לא ככה. 2-3 אלו שלא קמו זה הטבע. וכל אלו שקמו זה חסדים. זה הניסים. אבל מה לעשות, אין לנו שכל להבין. אומר רבי נתן, אם אין לך דעת לראות חסדיו וישועתיו, בכל יום צריך על כל פנים להאמין. כי דברי אבותינו ורבותינו, אנשי כנסת הגדולה, שהם תקנו לנו לומר, נודה לך, נספר תילתך על חיין המסור מדיך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלותיך שבכל עת, ערב, בבוקר וצהריים, בוודאי אמת וצדק. והם תקנו לנו לומר 3 פעמים ביום, על ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלותיך וטובתיך שבכל עת. וכן בכמה פסוקים, כמו שכתוב, ברוך השם יום יום, יעמוס לנו, היי לשעותינו סלע, וכמו שכתוב, חזי השם כי לא תמנו, חדשים לבקרים רבה אמונתך. ופירוש רש"י, מה זה חדשים לבקרים? שהחסדים מתחדשים בכל בוקר, בקרים, בלשון בוקר, כן? שהחסדים מתחדשים בכל בוקר. שמי שאין לו דעת לראות התחדשות החסדים ונפלאותיו בכל יום, צריך לפחות להאמין על כל פנים שבכל יום נעשה נפלאות חדשות לטובתנו הנצחית. שזהו מרומז בפסוק זה בעצמו. כתוב חדשים לבקרים, שכל בוקר הקדוש ברוך הוא מחדש את החסדים. אלא מה, אתה לא מבין את זה? אתה חושב שמה שקמת ואתה זוכר איך קוראים לך, ואתה זוכר מי אתה, ואתה זוכר שעכשיו צריך להוריד פיג'מות ולהתלבש, אז תדע לך, זה חסד גדול. אבל יש אנשים שקמים בבוקר ושוכחים. הם לא יודעים עצמם. פתאום יום אחד אתה רואה זקן, מסתובב עם פיג'מות בחוץ. תיגש אליו, תשאל אותו מה קרה, הוא לא יודע מה הוא, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע איך קוראים לו, הוא לא יודע מה הוא, מי הוא, מה אתה, הוא לא יודע כלום. נהיה כמו קיר, כמו צמח. שם מרחם, הוא לא יודע כלום. אתה חושב שזה לא טבעי? זה הטבעי. ואתה תדע לך שאתה קמת עם השכל, עם הזיכרון. ואתה זוכר איפה שמת את הנעליים והגרביים, ואתה יודע שאתה צריך להפשיט את הפיג'מות ולבוש את הבגדים, זה חסד השם קרה עכשיו. גם מצד הטבע זה לא היה צריך לקרוא לך. איך שאתה התנהגת אתמול, לא היה צריך לקבל את זה. אלא שזה קרה לך, תדע לך, זה חסדים חדשים שהתחדשו היום בבוקר. זה החדשות. והנה השעה 7 והחדשות. ומה החדשות? שאליהו קם היום. מה זה חדש? זה כבר 20, זה כבר כמעט 50 שנה הוא קם כל בוקר. לא, לא. זה לא 50 שנה רצף, זה ככה. יש לו איזה חוזה, הוא שילם, מגיע לו. לא. זה קרה היום נס גדול. נס גדול, פשוט חסד השם, שבאמת לא היה מגיע לאליהו לקום, ופשוט הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, נתן לו בחזרת הנשמה, וגם את השכל. הוא ידע צריך להתלבש, הוא ידע איך קוראים לו, הוא ידע איך הוא נמצא, הוא ידע צריך לשטוף את הפנים, ולשטוף את הפה, הוא ידע הכל. זה היה חסד גדול, וזה החדשות. שזה מרומז בפסוק זה בעצמו, חדשים לבקרים, שהקדוש ברוך הוא מחדש כל בוקר חסדים, ורב אמונתך, אם אתה לא מבין את זה, אתה צריך אמונה גדולה בזו. אתה צריך להאמין בזה. שצריכים שיהיה לו אמונה גדולה, שבכל יום נמשכים חסדים נפלאים חדשים, ובחינת חדשים לבקרים.
נמצא שבאמת אנו רואים ומאמינים שבכל יום ויום עושה עמנו השם יתברך חסדים נפלאים וישועות נשגבות. אך כל הישועות הם עדיין בבחינת וירת המקום מרחוק. שרואים את הישועה בכל עת, אבל עדיין היא רחוקה מאוד, היינו, הישועה השלמה עדיין רחוקה. אבל כל פיפס, כל נקודה של ישועה, היא ישועה אמיתית ונצחית. וכל דבר שאתה כן זוכה, היא ישועה אמיתית ונצחית. ועל זה ישאר לך לנצח נצחים. וחוץ מזה לא ישאר לך כלום. ומילא, מה יוצא לפועל? איך אנחנו צריכים להרגיש כל הזמן? כל הזמן שמחה אדירה, התרגשות. כמה הקדוש ברוך אוהב אותי? כמה הוא רוצה אותי? כמה הוא מזכה אותי? נפלא מאוד. יחד עם זה, עדיין לצפות לישועת השם, עדיין לדעת, אבל הישוע האמיתית עדיין רחוקה מאיתנו. ואבל פי כן, אנו רואים הישוע בינינו בכל עת, כי הלא אנו רואים שאנו זוכים בכל יום להניח תלית תפילין, וזה חסד גדול מאוד, זה ישוע גדולה ונצחית. ולקיים כמה מצוות, כמו שאמרו חז"ל, אפילו פושעי ישראל מלאים מצוות כרימון. ובוודאי, צריך לדעת, שאפילו אנחנו פושעים ישראל, אבל המצוות שאנחנו זוכים, היא לנו לישועה נפלאה ונצחית. כי רק זה היא התכלית בכל העולם. כי לא יישאר לנו שום דבר, רק מה שאנו חוטפים מזה העולם העובר, תורתו ומצוותיו יתברך, אשר הם חיינו לנצח. ובפרט מי שזוכה לטעום איזה טעם בתורה, בפרט בחידושי תורה ועצות נפלאות של הצדיק האמת, שזוכה לטעום איזה טעם של הדת האמיתי, מה שמלמדים פה, דיבורים כאלו, הוא רואה בוודאי נפלאות חסדיו וישועתו בכל יום ובכל עת. אבל צריך לדע שאף על פי כן הכל הוא בבחינת עדיין וירת המקום מרחוק. ובבחינת מרחוק השם נראה לי, מרחוק דייקה. ועל ידי זה דייקה יכול כל אחד לפום דרגי לפי המדרגה שלו להתחזק ולהישאר על עומדו בכל עת, בכל מה שיעבור עליו, בבחינת ממרחק תביא לחמה. לחמה דורייטה, שאי אפשר לקבל עצות התורה ועבודה כי ממרחק דייקה. בבחינת שלום שלום לרחוק ולקרוב. שצריכים לדע שבכל נקודה ונקודה טובה שהשם יתברך או עוזרו בגשמיות וברוכניות, הכל נמשך ובא ממרחק מאוד מאוד. ולפי, כי לפי גשמיותו, הוא רחוק מישועה מאוד מאוד, לא היה מגיע לנו כלום. כמו שכתוב, רחוק מישועתי, דברי שאגתי. נו, אז איך אנחנו באמת זוכים בכל זאת לכל כך הרבה חסדים? אך רחמיו יתברך רבים מאוד. והוא מפעיל בשבילנו פרוטקציות כאלו גדולות, הוא מביא לחמו. הן החסדים ברוחניות והן החסדים בגשמיות ממרחק מאוד מאוד. זה לא בכיס הקטן שלנו, זה אנחנו, מגיע לנו, לא מגיע לנו כלום. זה הכל בא ממרחקים עצומים, מרוב טובו וחסדיו ואהבתו אלינו, של השם יתברך. וגם אחר שהביא לחמל של תורה, שהיא ישועתו, אבל עדיין הוא רחוק מאוד, וגם מצד שני עדיין יש לנו המון אבונות, המון תוות ומידות רעות. ועדיין יש לו גם צרות בגשמיות. ורק זהו התקרבותו, אבל ככה אדם זוכה להתקרב לשם יתברך. כי התרחקות תחליט ההתקרבות, כי כשידע שהוא רחוק מאוד, הוא די כמקורב אליו יתברך בתחליט ההתקרבות. ותקף שסובר שהוא קרוב, הוא רחוק מאוד. דיינו עוד פעם רבותיי, כשאתה זוכר כל הזמן, שכל מה שיש לך זה חסד השם, גם רוחניות, גם גשמיות, ממילא אתה כל הזמן עם הדופק על היד, אתה כבר לא מסתובב, אני קמתי, אני עשיתי, אני הגבר, אני החכם, אני החברמן, אני יש לי חוכמה, אני מבין, אם זה בממון, אם זה בכבוד, אם זה בתורה, הכל אני. נו, השם מרחם, אתה מתגאה, ואין ריחוק יותר מגאה, ואז השם מרחם, אתה גם יכול להתרחק לגמרי מהתורה, כפי שעוד מעט נראה, בדורות הקודמים מה שהיה. אבל כשאתה זוכר כל הזמן, כל מה שיש לי משהו טוב, זה הוא יתברך, תודה רבה, תודה רבה. ומילא אתה גם כן כל הזמן בפחד שלא ייקח ממך, בגלל הוא לא חייב לך. אז אתה יותר נזהר, אתה יותר משתדל. וגם חליל וחס אם נפלת, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא גם פה איתי. כמו שהוא איתי למעלה, הוא גם איתי למטה. בסך הכל, מי זה, מי העלה אותי? הוא העלה אותי. ולמה הוא העלה אותי? בגלל מגיע לי? לא מגיע לי. אלו עליתי מרוב טובו וחסדיו. נו, אז גם שאני נופל, הוא גם איתי, גם אוהב אותי. גם איפה הוא הורים אותי? כשהוא הורים אותי, הורים אותי מאיפה? מאפר והשפע. אז גם שאני בתוך האפר והשפע, זה גם הוא איתי.
אז ההתקרבות היא די כעל ידי ההתרחקות. זה בעצם מסביר שבשבוע כולו לא שם בפרטי הדין, אלא יש רחמים, אז אם היה דין, לא היה לי מקביל על חסד. שכוח. רבי נתן אומר מה שאתה אומר. אומר את זה על, כי עמך סליחה, למען תיוורא. איך נזכה להירא מהשם? כי עמך סליחה. בגלל שאתה חנון, אמר בלסלוח, אז אנחנו יכולים לפחד ממך. אבל אם אתה היית הולך רק איתנו בדין, לא היינו יכולים למות, כולנו היו נופלים, כולנו מתרחקים. כולנו היינו חליל וחס כופרים ואפיקורסים. מה מחזיק אותנו באמונה בשם? שאנחנו רואים את הרחמים שלו כל הזמן. שרואים את הסליחה שלו כל הזמן עלינו. אז זה גורם לנו ליראת שמיים. אבל... אה? לא. לא, לא. הפוך. אני מפחד כל הזמן שלא ייקח ממני את החסד שעושה איתי. אם אני יודע, אם אני חושב שהתפילין, אני פה העניין, זה בכיס הקטן שלי, הציציץ בכיס הקטן שלי, השבת בכיס הקטן שלי, התורה, הכל מה שיש לי, וגם בגשמיות, הכל מה שיש לי, זה אני. אני פה העניין. אני הלכתי לסופר, קניתי. ואיפה היה לך כסף לקנות? עבדתי. יש לי שרירים, יש לי חוכמה, זה, אני מלומד, יש לי, איך אומרים? תואר. ויש לי זה, ויש לי זה. אני. אני הכל פה. אתה הכל. בסדר. אז השם ירחם. בא יצרה, פתאום מתגבר עליך, ואתה לא יכול להתגבר ואתה נופל, השם מרחם. אז אתה לגמרי מתערר. אבל רגע שאתה זוכר כל הזמן, מה אני? אני כלום. אני אפר והשפעה. כל מה שיש לי, חסד השם. החסד הזה יכול לקח לי את כל רגע. אז אני יותר נשמר. יותר נזהר. וגם כשאני נופל, אני לא מתרסק שם, אבל אני יודע שהוא גם פה איתי. עד הרבה. כשאני בא ואומר לכם מוסר רבותיי, אתם ככה ואתם לא בסדר, ומחכה לכם גיהנום ומנגלים ועל האש. ככה. נו, אני מתחיל להסתכל, אני באמת רואה את עצמי מלא אבון, מלא רשע ופשע, ואני לא רואה את עצמי יוצא מהיום למחר, אבל יש לי יצר גדול, אתה אומר לי גיהנום, נו, בסדר, אז תעזוב אותי, גמרנו. אז אדם מתפקר לגמרי, השם הרחם. תדע כמה חבר חוזרים בשאלה בגלל המוסר שנותנים היום? יש חבר'ה שחושבים שמביאים 10,000 איש בערב אחד, ובאותו ערב יש הרבה חלקות וציצית וכיפות וקבלות, זה דבר גדול, לא מזלזל בזה, דבר עצום מאוד, אבל אף אחד לא יודע כמה זמן זה מחזיק. אני יודע כמה זמן זה מחזיק. זה מחזיק מהיום למחר. אתה לא נתת לו כלים להתמודד במלחמה, הרי במציאות יש מלחמה. עכשיו הוא התלהב, יש לך לשון חלקלק, אתה יודע לזה, אז הוא מתלהב, יש לו נשמה קדושה, והציבור גדול, אז הוא מתלהב, הוא מתעורר בתשובה, אבל הוא לא, אתה לא נתת לו שום עיצה וכלים, איך, מה הלאה? מה, וכי הוא יכול להיות מהיום ומחר צדיק גמור? מה? הרי יש פה יצרה גדול, הבן אדם הזה כבר 20, 30, 40 שנה בתוך הלכלוך, מה אתה חושב, מהיום ומחר יוצאים? זה טוב מאוד שהוא קיבל על עצמו היום, זה טוב מאוד. טוב מאוד שזעזעת אותו קצת, שידע שיש גיהנום, והעולם זה לא הפקר. אבל לא נתת לו שום עיצה ושום התמודדות איך, מה הלאה. אתם לא יודעים כמה יש שם חוזרים בשאלה, אפילו אלה שלא חוזרים בשאלה, אבל הם הרוסים לגמרי. אין להם חיות. הם עושים הכל בכפייה, ואין להם שום חיות. ויש חלק מהם ממש נפגעים נפשית, יש חלק מהם חוזרים בשאלה, יש כאילו כל מיני. אבל הדיבורים של רבינו, זה מתאים לדור. הדור כולו למטה היום, הדור מושחת, אף אחד לא השם שהוא מושחת. וזה ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בדור כזה מושחת. כמעט אין בחירה, כמו שדיברנו כבר לפני שבוע ושבועיים. אז זה המצב של הדור. אז היום צריכים את הדיבורים של רבינו הקדוש, לעודד, לחזק, להוכיח איזה תוכחה צריך היום לתת לכל יהודי. להוכיח כל יהודי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הקדוש ברוך הוא רוצה אותך, הקדוש ברוך יש לו נחת רוח גדול מהמעשים הטובים שלך, אפילו הם מעטים. זה מה שצריך היום להוכיח לכל יהודי. אתה חושב שאתה סמרטוט, אתה חושב אתה לא שווה כלום, אתה חושב הגיהנום ייגמר ואתה לא תיגמר. תדע לך זה לא נכון, זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, הוא רוצה אותך, הוא חנון אמר ולסלוח, כמה שאתה חוטא הוא יסלח לך. לא אומרים לך בשביל שתחתו, אומרים לך בשביל שאל תחתו. אומרים לך את זה בשביל שלא תתייאש. אתה חושב שכבר חטאת, אז אתה אומר, הותרה הרצועה? לא.
אז בוא, עיקר התקרבות הרחוקים לשם יתברך, זה על ידי שידעו ויכירו בעצמם עוצם התרחקותם מהשם יתברך מצד עצמם, ואף על פי כן ידעו ויאמינו גם להפך, שהם סמוכים וקרובים מאוד אליו יתברך מצד רחמי השם יתברך הנפלאים, מאוד, בלי שיעור. שזה בחינת מה שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, גר שבא להתגייר, אומרים לו מה ראית להתגייר, בשביל מה אתה בא להיות יהודי? ואם הוא עונה לך, הוא אומר ככה, יודע אני שמה ואיני כדאי. היינו שמכיר בעצמו את שפלותו. הוא יודע כמה הוא רחוק, כמה הוא לא ראוי, אבל בכל זאת אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. למה? כשאני רוצה להתקרב אליו מצד שאני בוטח ברחמה והמרובים, כי הוא יתברך, אוהב גר, אוהב את הגר. בשביל זה אני רוצה לבוא. אז מקרבים אותו. וזה בחינת מה שאמרה נעמי לרות, בשבועות הרי קוראים מגילת רות, אשר הרי משם הרי לומדים את כל דיני גירות, מה שאמרה נעמי לרות, ארבע מיתות בית דין נמסרו לבית דין, ואמרה לה, ענתה לה רות לנעמי, באשר תמות היא אמות, ולכאורה היה זה כמו התרחקות, כי רות הייתה צנועה כל כך ורצתה להתגייר בתשוקה גדולה כל כך, והיא, נעמי, אומרת לה, אולי תחובי בחטא של ארבע מיתות בדין, חס ושלום? וגם רות, למה ישיבה באשר תמות היא אמות? היינו שהיא מרוצה גם לזה? היה לה להשיב בטוחה, אני בתומי וצדקתי, שלא יהיה חייבת מיתת בדין, חס ושלום. רבי נתן שואל פה קושיה עצומה. רבי נתן שואל, מה זאת אומרת? איך בא אליך בן אדם, נכון, היא גויה, אבל את רואה עליה, היא צדיקה גדולה, היא מאוד צנועה, היא מאוד מאוד צנועה, היא אישה גדולה, בועז, גדול הדור, ראה עליה, שהוא פגש אותה, הוא ראה אישה גדולה מאוד. אז מה זה, מדברים עם אישה גדולה, אולי פתאום, התחשק לך לנסוע לים בשבת, ותחייבי סקילה. נעמי הייתה צריך לדבר עם רות, דברים גדולים, להוסיף צניעות על צניעותה, תוסיפי עוד סמלה, את יוצאת לחוב, תוסיפי עוד שתי סדינים. זה תדברי עם אישה גדולה. דברי איתה בשפה שלה. מילא אם הייתה מעשנת, סמים, היא גנבה, היא רוצחת, פושעת, פתאום מתחשק לה להיות יהודיה, אז תגיד לה, בשביל מה? את רק נכנסת לבעיות. אצלנו יש ארבע מיתות בדין. אם את פושעת, תשארי, עדיפה תשארי גויה. זה אם רות הייתה כזו. אבל את רואה, רות, אישה גדולה מאוד, הלב שלה בוער כולה לשם יתברך, היא רוצה להיכנס תחת כנפי השכינה, היא רוצה לקבל עול מלכות שמיים, עול תורה ומצוות, כולה בוערת השם, דברי איתה על חצות, דברי איתה על שלוש פעמים תהילים להגיד כל יום בלי להפסיק באמצע, דברי איתה על צורך קרנות של צדקות וחסד, מה את מדברת איתה? ארבע מיתות בידים. מה, היא פושעת, היא גנבה, היא רצחת, היא פושעת, מעשנת סמים. מה מדבר? צריך לדבר עם הבן אדם, תראה עם מי יש לך עסק. ועוד יותר פליה, מה עונה רות לנעמי, אני מוכנה, אפילו אם יקרה לי שאני יחטא, ואני פתאום באמת יתחשק לי לנסוע לים, אז אני מוכנה גם ככה. תעני, גברתי, חמותי היקרה, מה את מדברת איתי אלי שטויות? מה, שוויגר? אתם יודעים מה זה שוויגר? חמות. והקלות חושבות שהשוויגרים החמותים הם רק מתכוונים לרע. והנה, את רואה? הנה, נעמי באמת שוויגר כזו. אתם יודעים, יש בעיות תמיד עם החמה וה... איך אומרים חמה? חמות וקלנתות. אתם יודעים, לא מסתדרים כל כך. כן? אז הנה, את רואה? באמת, הנה, צודקים? צודקות הקלות. מה את מדברת איתי כאלה שטויות? ארבע מיתות בדין? מה את מבזה אותי? מה את עושה את מני פושעת? איזה נרקומנית? מה אני? אני אישה גדולה. מה את מדברת איתי כאלה דברים? בוא תדברי איתי לפתוח מדרישייה. זה אני מבין. בוא נפתח קרנות של צדקות. נקרב עוד יהודיות. נלך מבית לבית, נעורר בנות ישראל לתארת משפחה, לצניעות. זה תדברי איתי. תגידי את התוכנית שאני הולך לגייר, מה הולך פה להיות? מה אני צריך לעשות אישה גדולה כמוני? מה את מדברת איתי כאילו שטויות? אם אני רוצה אהב לעולם הזה, אני בת מלאכים, אני יושב בכבודו של עולם.
אני יכול לסוע כל שבוע עם הקדילק שלי לים. אני צריך חותך פה? מה, אני צריך להיות יהודייה בשביל זה? יש לי את כל הטוב עכשיו. מה אני פה רוצה? אני רואה את השקר שם, אני רואה את הריקנות שיש שם, את המזבלה אני רואה שם, ופה אני רואה את האמת, אני רואה את הנצחיות פה. בשביל זה אני רוצה לבוא. אז את צריכה לדבר איתי ככה? אז מה רות עונה לה בכלל? כן, באשר תמות ימות. אך כל זה הוא עניין הנזכר לאל. כי מחמת שעיקר התקרבות הרחוקים הוא על ידי בחינת התרחקות והתקרבות. שזה בחינת שלום לרחוק ולקרוב. כי תקף שיתאה בעצמו לומר שכבר הוא קרוב לשם יתברך, אז ידע בוודאי שהוא רחוק מהשם יתברך באמת. ומזה אומר רבי נתן, היה כל החורבנות. היה חורבן בית ראשון. שואל רבי נתן, למה היה חורבן בית ראשון? עם ישראל הוא כזה התגלות, כזה קרבת השם היה להם. קודם ברוך היה קרוב, היה שירת השכינה בבית המקדש. היו מקריבים שם קורבנות, ושאבתם מים בססון, היו שואבים שם רוח הקודש, היה שם אהרון עם הלוחות בבית הראשון. אז איך הגיעו לכזה מין התדרדרות של עבודה זרה, גילו היה תשפיכו דמים? אלא מה, או? הם חשבו, אומר רבי נתן, שהכל היה בכיס הקטן מצד עצמם. הם ראויים שיהיה בית המקדש, הקודש ברוך הוא איתם. והכל המצוות והכל הכל הנפלא הזה, זה היה בכיס הקטן שלהם. אז הם התגעו, וזה גרם להם להתרחק לגמרי. שהגיעו עד כדי כזה שפל המדרגה של עבודה זרה, הגיעו לראית לשפוך הדמים. עד כדי כך שהקודש ברוך היה צריך להרחיב את בית המקדש. אבל אם הם היו זוכרים שהכל זה מצד חסד השם, היו ענבים ושפלים, היו כל הזמן עם היד על הדופק, היו כל הזמן מודים לקודש ברוך על הטוב החסד שהוא עושה איתם, והיו נזהרים, תיזהרו, אם נעשות עבירה, אז הקודש ברוך יכול לקחת כל הטוב הזה. אז היו כל הזמן בנבה ושפלות, אז לא היה קורה כזה דבר. אז היה כבר גאולה שלמה אז, היה תיקון העולם אז. כל הדבר היה, הם חשבו, באו לבית המקדש, אנחנו, זה הכל אנחנו. זה לא מצד חסד השם, זה מצד אנחנו. קודם כל הוא נותן לנו את כל זה בגלל שאנחנו עבדנו קשה, מגיע לנו. אוי ואבוי. אם אתה חושב שאתה קרוב באמת מצד עצמך, אתה באמת רחוק, ומי יודע מה, אוי ואבוי, מה, איך אתה יכול לדרדר. הלאה. אז הוא חוזר עכשיו לנעמי ורות. ועל כן גם נעמי דיברה עם רות בדרך זה, כי אף על פי נכון שעכשיו בוער ליבך מאוד להתקרב אל הקדושה, אבל מכל מקום מי יודע מה יהיה אחר כך. נכון, היום את בוערת ליבך לקדוש ברוך הוא, אבל מי יודע מה יהיה בעוד חודש חודשיים. פתאום תתעורי, גבל, מה עשיתי? פתאום כל האש הזה הקדוש ברוך ייקח ממך, ופתאום יתחיל אש מעבר, ואז תתפסי את השערות שלך, מה עשיתי? איך ויתרתי על הים? איך ויתרתי על כל התנוגות? ואז לא תוכלי לעמוד בניסיון, ואז השם ירחם, כן תיסי לים, בשבת קודש ותתחייבי סקילה, מה תעשי אז? מכל מקום מי יודע מה יהיה אחר כך? אולי תתחייבי מיתת בדין? ורות הצדקת, אף על פי שבוודאי קיבלה על עצמה במחשבתה אז להיות צדקת גמורה, ולא שתתחייב מיתת בדין חס וחלילה, אף על פי כן הישיבה לה בתמימות צדקתה, בענבה ושפלות, כי בוודאי אינני בטוחה בצדקתי לעולם. ומי יודע במה שאוכל עוד לקשל חס וחלילה. רק יהיה איך שיהיה, אומרת רות לנעמי, אני אפילו אם יתגבר היצר הרע, ויביאני למה שיביאני שתחייב מיתת בדין חס וחלילה, אף על פי כן אני מקבלת עליי קדושת ישראל באמת, ויעבור עליי מה? אתם שומעים? איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא? לא! אני עושה תנאי עם הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, בסדר. אני רואה שאתה אמת, התורה שלך אמת, הצדיקים שלך זה אמת, אני מוכן להיות עבד שלך. אבל רבונו של עולם, בואו נעשה זה, הסכמים. אני מוכן להתקרב אליך בתנאי אחד. שאני באמת יהיה צדיק גדול, צדיקה גדולה, נגמור כל שנה שס, פוסקים, אני מקובל, אני אהיה חצות, יהודי של חצות, יהודי של שדות, יהודי של ותיקין, צדיק גדול, בעל חסד גדול, והאישה צדיקה גדולה, בעלת חסד גדול, צנועה מאוד, רק כך אני מוכן להתקרב אליך. בעולם, בסדר, מתאים לך? אז אני מוכן. אבל אם אני צריך לשטוף ביופים, סליחה, בעולם זה לא. זה אני לא מסכים. אני מוכן להיות עבד שלך בתנאים מסוימים. שאני אהיה גדול,
שאני יכול להסתובב ככה בכפר יונה, בענבה ושפלות, אף אחד לא יודע מי אני, אף אחד לא יודע ש-30 שנה לא עבר עליי לילה אחד בלי חצות, אף אחד לא יודע שכבר 30 שנה נפל כל בוקר ותיקן, אף אחד לא יודע מזה. אבל אני מסתובב לי בכפר יונה, ואתם עוד תראו, ככה אני חושב בפנים, אתם עוד תראו, אתכם 20 שנה שלי, מה תמצאו בבית שלי, איזה חידושי תורה, ואיזה התבודדות היה לי, וואי, אתם תראו איזה גדול הייתי. ככה אני מוכן, אבל אתכם, ככה אני מוכן לקבל תורה מצוות. שבוע הבא יהיה קבלת התורה, מוכנים, אבל בתנאים מסוימים. בתנאי כזה. אבל, שאני אצטרך ללחום עם היצרים שלי על ביופים, לא מוכן. שיתגבר בי כל מיני תאוות רעות ומידות רעות, ואני אפול ואני אקום, לא, אני לא פרייר. לא מתאים לי. רות לא אומרת ככה. רות אומרת, איך נעמי מדברת? אולי תתחייבי ארבע מיתות בית דין, מה את יודעת? אומרת רות, מורידה את הראש, נכון? את צודקת, אני לא בטוחה. נכון, אני ודאי לא רוצה. אני ודאי רוצה להיות צדיקה. אבל אני לא באמת לא יודע מה יקרה לי מחר. באמת מחר יכול לתפוס אותי שיגעון, ייכנס ברוח שטות שאני כן ירצה לנסוע לים בשבת. ומי יודע באמת אם אני אעמוד בניסיון? אולי אני לא אעמוד בכלל. מי יודע? אני לא יודע, אני לא בטוחה. אין לי ביטחון. איך כתוב במשנה? אבל תאמין בעצמך, עד יום מותך, מאיפה אתה יודע? אתה לא יודע כלום. יוחנן, כהן גדול, נכנס לפני ולפנים 80 שנה, בסוף נהיה צדוקי, היה מעל 100 שנה, כתוב בהלכה, שאי אפשר להיות כהן גדול לפני גיל 20. אז מינימום היה מעל גיל 100. מעל גיל 100 הוא היה צדיק. נכנס כל שנה לפני ולפנים ויצא, נכנס בשלום ויצא בשלום, היה צדיק גמור. פתאום נהיה צדוקי. פתאום נהיה כופר, איך זה? אין, בגלל אתה מתחיל לחשוב שאתה כבר קרוב? אני מסודר, אני, אוי ובוי, מי יודע מה יהיה. רות, הבינה, אין, אני לא יודע כלום, הרצון, השאיפה, התוכניות ודאי להיות צדיק. זה השאיפה, בשביל להישאר בעבלי עולם הזה, אני יכול להישאר אצל האבא, הוא מלך, לא צריך להגיע, לא צריך להגיע פה. אבל אני ראיתי כל השקר שם, כל המזבלה מה שיש שם. אני רוצה להתקרב לאמת. אבל יש יצרה, יש מלחמה. בסדר, אני מוכן בכל מצב. גם אם חלילה וחס, אני לא יתגבר על היצרה. והיצרה יביא אותי למה שיביא אותי עד כדי כך שיתחייב מיתת בדין חס וחלילה. אף על פי כן אני מקבלת עליי קדושת ישראל באמת. ויעבור עליי מה? ובאשר תעמות תעמות. אבל בלבד שאני אזכה לכנס תחת כנפי השכינה. זה מה שאני רוצה. ואזי קרבה אותה נעמי את רות והתקרבות גדול ובאמת נעשה צדקת גדולה בגלל שהיא זכתה לתמיד לזכור אני אפס אפסים אני אפר ואשפה דל ואביון ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך מלך כל הזמן היד על הדופק לא יודע כלום מפחד תודה רבה מאוד שמח מאוד מרוגש איך הקדוש ברוך אוהב אותי איך הוא עושה איתי כל הזמן חסדים אבל כל הזמן שמרחם עליי, מי יודע מה יכול לקרוא לי עוד רגע, אני לא יודע כלום, מה? אין לי שום ביטחון. זה יצא כזה דוד. עד שזכת שיצא ממנו משיח, שיחזיר את כל העולם למוטב. וכן הוא בכל אדם, אומר רבי נתן, הבא להתקרב אל האמת, רבותיי, שבוע הבא, קבלת התורה, איך צריכים לקבל תורה? לא, אני הולך הופה, הופה. לא! איך צריכים להתקרב לאמת? שעיקר התקרבותו על ידי התרחקות. לבוא כמו אני ואביון בפתח. בבקשה, תודה רבה. אולי עוד קצת, תודה רבה. כל הזמן, מה, אני כלום. ואפילו אחר כך שנתקרב הרבה. אפילו שאתה באמת זוכה לעלות במדרגות, צריך לזכור בכל פעם בהתרחקותו. כל ההתקרבות הנפלאה הזו זה מצד רחמים של השם יתברך, אבל אני, תזכור מי אתה. כמו דוד המלך, תמיד אני ואביון, תמיד ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך. אף פעם הוא לא הרגיש כבר, אני כבר, זה המקום הקבוע שלי. אני לא יודע מה יקרה בעוד רגע. פתאום יכול להכנס, וואח שטות, ויעיף אותי מבית המדרש. כמו הרב מבולפור, תלמיד בר שם טוב, שהיה צם משבת לשבת, ויושב כל היום בתלית עם תפילין, בבית המדרש, לומד תורה, ובאמת היה אדם גדול. יום אחד תפוס אותו בולמוס, שנהיה שחור בעיניים, וצריכים לאכול משהו אחרת מתים, וגם ביום כיפור
מכילים אחד כזה. תפס מהר את המצות, לא היה לו אוכל אצלו, בגלל באמת היה צם. תפס מהר את המצות של הירוב שהיה בבית הכנסת, אכל אותו, ופתאום נכנס השמש, שהיה כנראה בור ועם הארץ. הוא ראה את הצדיק הזה, שאומרים עליו שהוא צם משבת לשבת. יש שקרן, גנב, צבוע, עובד עלינו בעיניים. ואנחנו נותנים לו פדיונות, איזה שקרן. בקיצור הוא ככה התחיל לדבר עליו. לפני הציבור, שזה גנב, זה שודד, זה סתם, צבוע, עובד עלינו. והוא כל כך נפל בדעתו מזה, עד שנהיה משומד. הלך למנזר, השם ירחם, השתמד. כל כך נפל בדעתו מזה. אמר רבי נתן, אם היה לו התחזקות של רבנו, לא היה קורה לו כזה דבר. אז מה? הרי לא עשית שום עבר, עשית מצווה גדולה. היה צריך ללך לחנות, לקנות חבילות מצות, ללך להגיד, רבותיי, היה צריך לבוא לבית המדרש, לפני התפילה, או בין התפילות, להכריז רבותיי, זה הסיפור היה, והנה, החזרתי לכם המצות. ולא קרה כלום. אפילו אחר כך, כשנתקרב הרבה, צריך לזכור בכל פעם התרחקותו. רק לא להתרחק באמת, על ידי זכס לשלום. רק עד הרבה, שההתרחקות תהיה בשביל תכלית ההתקרבות, בחינת שלום לרחוק ולקרוב. רק לסיים, אומר רבי נתן, בהלכה אחרת, זה השלמה של השיעור, אפילו מי שנפל מאוד חס וחלילה, אפילו אם נפל לעבירות חס וחלילה, צריך גם כן שהיא לא יירה גדולה מהשם יתברך. להתחזק את עצמו בכל נקודה או נקודה שיוכל למלט את נפשו מרע, להיות צור מרע, אפילו נקודה קטנה, ולמשוך את עצמו לאיזה טוב. ואל יפתור את עצמו מאחר שכבר נפל כל כך, אם כן הותר לו הכל חס ושלום. אם כן הותרה הרצועה, הוא מותר לעשות מה שבא לי, בגלל שנכשלתי באיזה עבירות. חלילה! לא תהי כזאת בישראל! כי אין חושך ואין צל מוות להסתר שם כל פעה לאבן. כי גם בשול תחתיות ומתחתיו צריכים לראה את השם מאוד מאוד, כי בכל מקומות ממשלתו. דהיינו רבותיי, אין כזה דבר, אני ירי שמיים רק שאני גדול, שהולך לי הכל, אז אני ירי שמיים. לא ולא, גם אם אתה נכשל באבונות, בעבירות, אפילו חמורות, אבל תדע לך, זה שאתה נכשלת בעבירות חמורות, זה לא בא בגלל שהיית מורד במלכות שמיים, זה בגלל שהיצרה התגבר עליך. אז היה עניין של עונש, שהיצרה אנס אותך לעשות את זה. אבל אל תחשב, תיקח את ה... דבר הזה, ותפתור את עצמך מכל וכל. יש אנשים באמת, השם ירחם עליהם, שיחזיר את כולם בתשובה שלמה, יש אנשים קשה להם באמת לא ניסו על הים בשבת. מרוב שהם רגילים, ככה גדלו בכזה בית, אז הם חושבים שאסור להם להניח תפילין גם במועד השבוע. מה פתאום? מה זה שייך? מה קשור? בגלל שאתה מחל לשבת, אתה גם לא תניח תפילין בימות החול? מה פתאום? ויותר מזה, אתה גם צריך לעשות קידוש בשבת, ושאשתך תדליק נרות, ותאכלו סעודות שבת, וכמה שאתם יכולים בבית, לפחות אל תבשלו, לפחות אל תדליקו ותחבו את החשמל. כל מה שאתם יכולים בשבת בעצמו לקיים, תקיימו. וכן כל דבר ודבר, כל מצווה, וכל מצווה תעשה, מצווה לא תעשה, שצריכים להחזיק ירד שמיים. אלא מה, יש לנו יצרה, יש לנו מלחמה, וכל אחד בדברים שלו, ולא עומד תמיד בניסיון. לא שזה בסדר, זה לא בסדר. אז צריך לעשות תשובה. והקדוש ברוך הוא מוכל. והקדוש ברוך הוא חנון, אמר בלשלוח. וכמה פעמים שנכשלים, העיקר אתה בא בהכנעה ואתה אומר לך, תעתי, הקדוש ברוך הוא מוכל לך. ותבקש לבא, שכן יהיה לך כוח להתגבר. אבל אל תפקיר את הכל. אל תחשוב שבשול תחתית, הקדוש ברוך הוא לא נמצא ונקשם, אני צריך לפחד ממנו. גם צריך שם יראת שמיים. יש הרבה אנשים שאומרים לי, מהדיבורים האלו הגיעו למצב הזה, שבאמת עדיין יש להם דברים שנכשלים בדברים חמורים מאוד, אבל הם לא יוותרו על שלושה תפילות במניין, והם לא יוותרו על שיעורי תורה בבוקר ובערב, והם לא יוותרו על השבתות ועל החגים, אלא יש להם כאן נכון בפרט בעניין הידוע של פגם הברית, שזה היום מאוד מאוד, הרבה רחמי שמיים שאדום לא יפגום היום בברית, אם זה במחשבה, או בעיניים, או במעשים השם ירחם, צריכים לדעת שחליל וחס, נכון, כמה שכתוב בספרים, שזה דברים נוראים, שאי אפשר לשאר לתאר, וכמה זה מעכב את ביאת המשיח, וכמה הכל נכון.
בשביל זה אתה צריך לדעת את כל הדברים האלה שלא תפגום בברית. ואם פגמת שתעשה תשובה, לך למקווה, תגיד תיקון הכללי, תיסע לרבינו, הרבינו יתקן אותך. וכמובן, תבקש רחמים שלא תיקשל. אבל אתה לא צריך בגלל זה לחשוב, גמרנו, אם אני כבר פוגם בברית וכתוב עליי כאלו דברים, אז מילא אני יכול לזלזל בתפילות, יכול לזלזל בתורה, יכול לזלזל בכל. מה פתאום? מה פתאום? חלילה! חלילה! בגלל ששברת שמשה אחת, אז התיקון שלך תשבור עכשיו את כל השמשות ותהרוס את כל הבית הכנסת? אז תתחייב עוד יותר. הרסת חלון אחד, בסדר, אז צריך לתקן את זה. אבל אל תהרוס עכשיו הכל. זה קרבת השם אמיתית. לא רק שאני יכול להיות צדיק גמור, אז אני צדיק גמור, אז כדאי לי העסק, ואז אני הולך על זה. אבל אם אני לא יכול לעמוד בכל מיני ניסיונות, שבאמת אנחנו לא אשמים בדור הזה. באמת שאנחנו אנוסים. ואונס, התורה פותרת. אלא תשובה צריך לעשות. וגם צריך לזהר, זה לא פירוש שמותר לך. גם איפה שקשה לך, ודאי אתה צריך ללחום, ולבקש הרבה רחמים. רק אפילו שאתה רואה שאתה לא מצליח עדיין, ואפילו שזה לוקח שנים, אבל חלילה, אל תעזוב את המושכות. תחזיק את המושכות חזק. ותעשה מה שאתה כן יכול. אם זה בשבת, ואם זה אפילו בברית בעצמו, יש לפעמים שכן אתה יכול להתגבר. כשאתה הולך ברחוב, אתה לא צריך תמיד להסתכל. תדע לך, כל פעם שאתה לא מסתכל, אתה עושה דבר עצום. אתה עושה נחת רוח גדול בשמיים. כל פעם שאתה זוכה להתגבר ואתה לא חליל וחס מוציא לבטלה, אז זה דבר עצום. וכן כל דבר. אפילו שהמון פעמים אתה נכשל, אבל פעם אחת שאתה מתגבר זה עצום. אתה עושה נחת רוח גדול. כל הפעמים שנכשלת, אתה לא אשם. דור כזה פרוץ, מי אשם? אף אחד לא אשם. אין כמעט בחירה. אבל תשמור על עירת שמיים. וזה התקרבות אמיתית. שלום לרחוק ולקרוב. השם יזכה אותנו, שנזכה באמת, עכשיו הולך להיות קבלת התורה, מחדש, אבל קבלת התורה ממש. תורה חדשה, אותו תורה שקיבלנו בהר סיני, והיו צדיקים ששמעו, שמעו את הקולות וברקים. אז ממש, רבותיי, התרגשות גדולה מאוד, אבל לא לקבל את זה בתור קשה, כבד. זכות גדול, אשרינו, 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 שהקדוש ברוך הוא בחר בנו, ונתן לנו את התורה הקדושה. שזה הזכות הנצחי, הישוע האמיתית והנצחית. וכל יהודי, בלי יוצא מן הכלל. לא משנה איפה אתה נמצא. אם למעלה, אם למטה. אתה יהודי, אתה נשמה תורה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. גם לך הקדוש ברוך הוא נתן את התורה. גם אם יש לך דברים שאתה נכשל בהם עדיין, גם אתה קיבלת את התורה. גם אתה יכול לזכות. רק תתחזק יהודי, השם אוהב אותך, רוצה אותך. תשמור על יראת שמיים. גם כשאתה עושה עבירה, תזכור את השם. יש בן אדם אמר לי, הרבה אמרו לי את זה, בשעת שהם עושים עבירות, אבל הם לא, עם כיפה, אם אוכלים משהו, מברכים. ורואים שיהיה כשר. זה שאני לא עומד בניסיון, בסדר. אז זה, יש לי, אז זה, אני אעשה תשובה, אני אבקש רחמים, שהקדוש ברוך ירחם עליי. ובסוף כל סוף, יבוא הישוע שלך, אם לא היום, אז מחר, אם לא השנה, אז עוד שנה. אם לא בעשור הזה, בעשור השני, בסוף אתה תזכה לחזור בתשובה. אם אתה רוצה, הקדוש ברוך הוא בסוף יעזור לך, יוציא אותך גם מהקליפה הזו. אבל בינתיים, הרי כתוב רבותיי, אומר רבי נתן, בזה נסיים כבר. רבי נתן אומר, רואים, בן אדם שהיה כל ימיו בחטא, כל ימיו היה עובר עבירות, ולא עשה שום מצווה. ברגע האחרון, רגע לפני המוות, הוא מהרר בתשובה, זכה לעולם הבא, ברגע אחד, בחר רבי, יש קונה עולמו בשעה אחת, היה, מי, איך קראו לו שם, היה רב אליעזר, דורדיה, דורדיה, שהוא חטא כל ימיו בעבירות חמורות ביותר, שעה לפני הפטירה, הוא תפס את מוסו, והלך בין הערים, ושם את ראשו בין הברכיים, והתחיל לצעוק, עד שיצא נפשו בצעקות, על זה שהוא ערר בתשובה, עשה תשובה, זכה להיות בן העולם הבא. אז אומר רבי נתן, זה שאתה כל החיים, מערר בתשובה, ומתחזק בעבודת השם, זה לגרעותה? הרי זה לטבעותה. אם שעה אחת לפני הפטירה, יהודי יכול לזכות לבין עולם, להיות בין עולם הבא, שכל החיים היה חוטא פושע, אתה שכל ימי חייך, עשית כל יום תשובות, עשרות פעמים, וביקשת, והתחננת, והשתדלת איפה שאתה יכול, כן עשית, אז ודאי ודאי, זה רק לטובתך. אתה הבנתם? אם בן אדם שחטא כל ימה, ולא עשה תשובה,
אז הוא יכול לזכות גם אז בתשובה שלמה ולזכות להיות בן העולם הבא. אז בן אדם יהודי שכל ימיו בתשובה, הוא נופל, הוא קם עוד פעם, הוא בא ארבור עולם, מה אני אעשה? יש לי כזה יצרה, אני יודע שזה עבירה, אני יודע שזה לא בסדר, אני עושה תשובה, ותרחם עליי לבא שאני לא אעשה את זה. והוא מתחזק, איפה שהוא יכול להתחזק, הוא מתחזק. אז ודאי זה רק לטובתו, זה רק יקל עליו, ואז בוודאי ובוודאי, ולי צל של ספק שהוא יזכה באמת לחזור בתשובה שלמה בסוף. אבל הוא כל ימיו בתשובה, וכל יום בהשתדלות, וכל יום יש לו יראת שמיים. ויבוך יזכה אותנו שהדיבורים הנפלאים האלו ייכנסו לתוך ליבנו, ונזכה לחיות ככה. וככה ודאי נזכה לקבלת התורה, ונזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו אמן. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. על נפש עייפה 02-99-50,000 לנשום ברסלב.